ברוכים הבאים להדרכה הבאה של חברת מאנקיס. אני עופר שלי, והולך להעביר לכם את הסרטון הבא. אז בואו נתחיל. אז שלום לכולם, ואנחנו מתחילים סדרה חדשה של סרטונים של html מ-0 של 2021 פלוס. שימו לב שעדיין נשארו פה ושם סרטונים ישנים יחסית מ-2014 2015 של ההתחלה של ה-HTML ו-CSS, אבל הקוד שמה הוא רלוונטי נכון גם להיום. ובכוונה רציתי קצת לחדש כי בכל זאת היו שם סרטונים של איזה שבע שנים ובמיוחד ההתחלה חשוב שתדעו איך אתם עובדים מול תוכנות של 2021 כמו Visual Studio Code. אז בואו נתחיל חבר'ה. אז בהמשך לשיעור 2 שבו הראיתי לכם איך אתם עובדים עם ה- Visual Studio בואו נפתח את תיקיית פרויקט שלנו. אז אני מזכיר לכם, אחרי שפתחנו תיקייה בקודן COD אנחנו הולכים לפייל Open Folder ובוחרים את התיקייה אצלנו ב... ובואו נפתח אפילו תיקייה חדשה, New Folder, נקרא לה L3. מי שרוצה, אנחנו גם נוסיף את התאריך. שימו לב, רק אנגלית, מספרים במקף תחתון, בשמות של תיקיות וקבצים, חבר'ה. ואני לוחץ Select Folder וכותב לו Trust. Yes, the ואני פותח אה, מן הסתם קובץ חדש על ידי לחיצה של כפתור ימין באזור השמאלי שאתם רואים כרגע שמסומן בכחול או לחיצה על האייקון כאן אני מעדיף את הכפתור השמאלי או דרך אגב משהו חדש לחיצה כפולה על העכבר על האזור הזה גם כן תפתח קובץ חדש ונקרא לו basic.html מלשון הבסיס שאנחנו עכשיו הולכים ללמוד וכמו שהבנתם אתם לא יכולים סתם ככה פתאום להתחיל לכתוב תגיות כמו h1 br ועוד אנחנו חייבים להתחיל עם איזושהי תבנית שגם ארגון W3C העולמי מבקש וגם גוגל, שזה הכי חשוב, המנוע חיפוש, מבקש שבעצם האתר יהיה בנוי בצורה הזאת. וכדי לייצר את התבנית הזאת של html 5 חבר'ה, במהירות ב-visual studio, אנחנו לוחצים שיפט 1, כלומר סימן קריאה, ואז נותן לנו אופציה של אה, השלמות. ואני לוחץ פשוט Enter, אתם שאת המפתח הזה ואת הסימן קריאה, מפתח שוודי ואת הסימן קריאה, אני לוחץ Enter והוא מייצר לי את התבנית, ועכשיו בואו נעבור תגית תגית ונבין מה המשמעות שלה. אוקיי, אז נתחיל עם התגית הראשונה, סימן קריאה דוקטייפ עם האטריבוט, עם המאפיין html, שזאת היא בעצם תגית שהיא לא קשורה ל-HTML חבר'ה, אלא אומרת לדפדפן שלכם, שמה שהוא הולך לקרוא עכשיו זה בעצם תגיות html. עכשיו למה זה חשוב, ולא סתם דרך אגב html, html5, למה זה חשוב חבר'ה? כי שימו לב שיש כל מיני שפות אגיות באינטרנט, והן הרשת, יש גם xml, יש גם html4 וכולי. אז ככה הוא יודע שזה html, ואז הוא גם יציג את זה הרבה יותר מהר, או יותר נכון יגיש את זה, ירנדר את זה הרבה יותר מהר, ומי ששאל את עצמו איך הוא יודע שזה html5, אז שכתוב רק html זה html5, html4 היה משהו הרבה יותר ארוך, שהוא איזה שתי שורות, מי שרוצה שיחפש את זה ברחבי האינטרנט יפה. לאחר מכן, שימו לב, יש לנו את ה-HTML, כרגע אני אמחק את ה-LanG, אתם יכולים להשאיר אותה, אני כרגע אמחק אותו רק כדי להתעמק בדבר הזה שנקרא HTML. שימו לב שבעצם כל האתר שלנו יהיה בין הפתיחה של ה-HTML לסגירה של ה-HTML, ואין מצב שיהיה תגיד כלשהי של HTML מעל התגית הזאתי, או מתחת לסגירה של ה-HTML. יפה. לאחר מכן, אתם יכולים לראות שיש לנו את התגית Add ואת התגית body. אז קודם כל מהירות, עד זה בעצם כל ההגדרות שיש לאתר שלנו, עוד מעט נבין איזה תגיות אה, של ההגדרות התחלתיות תמיד יש כאן ובאדי זה בעצם כל מה שוויזואלי, מלשון גוף, כמו בן אדם, אוקיי, אתה חושב שזה כמו המוח של הבן אדם, הראש הבאדי זה בעצם הגוף, כל מה שבעצם המשתמש חשוף אליו ומשל מה שכתבנו בשיעור הקודם, H1, אה, לצורך העניין VR, Strong וכולי אנחנו נכתוב בתוך התגית Budy, אוקיי? עכשיו, איזה הגדרות התחלתיות יש כאן בית האורחי עד? אז התאגיד הראשונה שאתם כבר יכולים לראות זה התאגיד שנקראת Meta שימו לב שיש כאן כמה מתגיות Meta ויש לה את המאפיין שנקראת שרסט שווה UTF-8 בעצם מה שזה אומר בגדול התאגיד הזאת זה שהאתר שלכם בכל הדף לפנים גם של הסמארטפונים יתמוך בכל השפות כולל עברית, ערבית, ערבית סינית, יפנית וכולי בחלק מהדבדפנים, אם לא תשימו את התאגית הזאתי, תראו ג'יברי, סימני שאלה וכולי. זה התאגית הזאתי. תאגית 5, תאגית שיכולה להיות מיותרת, אפשר להשאיר אותה, היא בעצם דואגת לזה שהתגיות חדשות של ה-TML5 יתמכו גם בדבדפנים ישנים כמו אקספלורר 11 ומטה. צריך רק להבין שזה לא באופן מושלם. התאגית הבאה, מטר name שווה viewport עם וויד דיווייס וויד, וויד שווה דיווייס וויד. וכולי, זה בעצם תגלית שדואגת לרספונסיביות, כלומר שהאתר שלכם יותאם לכל המכשירים וזו תגיד ממש חשובה בהמשך שנגיע ל-CSS, לעיצוב של האתר שלנו ונדאג לכל מיני דברים של רספונסיביות, בלי התגלית הזאתי זה לא יקרה. והתגלית האחרונה, הטייטל, שזה בעצם מה שכתוב בטאב למעלה, אני אראה לכם דוגמה, אני כותב נגיד קקסייט, אפילו את זה מזכיר לכם אחרי שהורדנו את הלייב סרבר, אם לא תראו את סרטון 2, לוחצו פשוט כפתור ימני, open with live server אולי שורדתם את האקסטנשן של Live סרבר ואתם יכולים לראות אם נסתכל על זה שבעצם כתוב לי כאן Tech בטאב למעלה זה גם חשוב חבר'ה לגוגל לא רק בשביל היוזר אז זהו זה לגבי מה שקורה בעד עכשיו נדבר על הבאדי אז בואו נתחיל אה, לכתוב איזשהו תגיות שכבר שאתם מכירים ושימו לב אנחנו כותבים את זה מעכשיו בבאדי, את כל התגיות שבעצם היוזר רואה נתחיל עם עד שאחד שאתם כבר מכירים מה זה הכותרת הראשית של העמוד שימו לב שמותר לכתוב אותם רק פעם אחת פר דף, כלומר אם יש לי עכשיו עוד עמודים, כל עמוד רק פעם אחת מותר h1. זה משהו שגוגל סורק והוא חשוב לו. עכשיו יש לנו גם h2, h2 זה אומר בעצם סאב כלומר כותרת משנית. אם נפעיל את זה, עם התוסף שגם הראיתי לכם, שהורדנו אז של live server, על ידי לחיצה כפתור ימני ואופן מוד live server, אתם תראו את התוצאה, אתם יכולים לראות שה h1 גדול, ה h2 טקסט קטן יותר. בואו נשכפל את זה, נעשה גם h3 ו-h4, אוקיי, okay. וכמובן uh, ה-h3 זה סאב סאב טייטל, כלומר כותרת משנית משנית, ו-h4 זה סאב סאב טייטל, וגם בגדלים אתם יכולים לראות את ההבדל. עכשיו בגדול יש גם את h5 ו-h6, אבל אסור כבר להשתמש בהם מבחינת גוגל, כי זה לא מותר לנגישות, ולכן אנחנו לא משתמשים. והתגיד הבאה שאני רוצה להראות לכם זה התגיד paragraph, אז נפתח תגיד p, שימו לב אני בכוונה עושה Enter כדי לכתוב אותה בשתי שורות, כי היא בדרך כלל יותר ארוכה מהרגיל, ועכשיו בואו נביא קצת טקסט לכאן. אז בואו תלמדו טריק, במקום להיכנס עכשיו באיזשהו אתר ולעשות העתק הדבק, יש לי קומבינה שאני יכול בוויז'ואל סודיו לכתוב את המילה לורם ואת המספר המילים שאני רוצה, ולהביא לי מלא 30 מילים עכשיו בלטינית שזה נראה כמו טקסט אמיתי, אני לוחץ Enter, ואתם רואים מה נתן לי עכשיו 30 מילים, שימו לב שנהייתה לי גלילה לרוחב, אז כדי שלא יהיה לי את הגלילה לרוחב, אלא יהיה לי משהו שנקרא וואפ, כלומר שהוא מגיע לסוף השורה שהוא ירד למטה, רק במצב עריכה כמובן, במצב עריכה שלי כמתכנת, אני לוחץ Alt Z, אני חוזר שוב Alt Z, ואתם רואים שהוא שאומרים לי את זה שורה למטה, ואתם יכולים לראות שיש לנו כאן פסקה. ושימו לב שאם אני אשים עוד פרגרף, אז גם נוכל לראות שתי פסקאות והקטע הזה של ה-p הזה שמציג פסקה זה חשוב גם לגוגל כי יכולתי הרי להגיע לאותה תוצאה בדיוק, לכתוב p אחת, ולכתוב כאן פעמיים br והיינו מגיעים לאותה תוצאה בדיוק אבל זה לא היה טוב כי אז גוגל ומנועי חיפוש אחרים לא מבינים שזה שתי פסקאות והם יכלו להביא לחם גולשים שלא בדיוק התכוונו להיות כאן, שנגיד חיפשו מכאן איזשהו צירוף ומכאן עוד מילה שלישית ובעצם הם לא באמת היו אמורים להגיע לכאן ואז הם יצאו מהר ממכם וגוגל בעצם יוריד את הדירוג שלכם בביטוי שאתם רוצים לחפש. לכן, אם אתם באמת זה פסקה חבר'ה, תשימו אותה בתוך תגיד P. עכשיו, אתם יכולים לראות שכל התגיות הללו הם בעצם תגיות בלוק, כלומר הם מורידים שורה אוטומטית, גם ה-P, גם ה-H2, גם ה-H3, גם ה-H4. ובסרטון הבא אנחנו נראה גם איך מוסיפים תמונות וגם אני אראה לכם כל, כל מיני תגיות אינליין. אז נראה אתכם חבר'ה בסרטון הבא. טוב חבר'ה, אז רגע לפני שאנחנו מסיימים, אני מזמין אתכם לקבוצת הפייסבוק שלנו, עופר שלי מינסטאק, אתם פשוט יכולים אה, להעתיק את זה כאן לגוגל או לפייסבוק ולמצוא אותנו. יש שם סרטונים וחומר ייחודי שרק לחברי הקבוצה.